זורעים אהבה. כתבה ריקי זקן. זרעים של אושר, זרעים של אהבה. נזרע לכבוד החג, אהבה בכל אחד. זרעים של רכות, זרעים של חברות. נזרע לכבוד החג, בתוך הלב של כל אחד. זרעים של הבנה, זרעים של סליחה. יש הרבה בשבילי ובשבילך. זרעים של צחוק, זרעים של אושר. נזרע לכבוד החג, אהבה לכל אחד.